בעזרת השם נעשה ונצליח, היום בסייעתא דשמיא נלמד איזה רעיון שבא ומלמד אותנו את הכוח של כל אחד ואחת בחיים, בהתחזקות היומיומית שיש לכל אחד. ידועים דברי הגמרא במסכת יומא בדף סמכתת עמוד ב', ששם הגמרא מספרת על זה שחז"ל הקדושים, רבותינו הקדושים, באו ו... סיפרו על מה שקרה לעם ישראל אחרי חורבן בית ראשון, אחרי הגלות. באו והתפללו להשם, זה מובא בספר נחמיה, פרק ט' פסוק ד', ויקומו ויצעקו אל השם אלוקים בקול גדול, ובאו וביקשו על יצר עבודה זרה שיפרוש מהם, שיעזוב אותם. כי לפני כן זו הייתה תאווה נוראה, בלתי הגיונית, בלתי מוסברת, אמרו לא הוא ולא שכרו. לא רוצים לא אותו ולא את שכרו. ובאמת יצא להם סייעתא דשמיא, והגמרא אומרת שהם באו והתגברו. מנגד, הגמרא מספרת במסכת ערכין, בדף למד ב' עמוד ב', מספרת הגמרא, אומרת הגמרא, שיש פסוק שמדבר על יהושע בן נון. בכל מקום, יהושע בן נון, שהוא היה בעצם מנהיג, השני, משה קיבל תורה מסיני, מסרה ליהושע, ולא רק מנהיג, אלא התלמיד חכם, הגדול, נער לא ימיש מתוך האוהל, הוא זה שבא ונבחר לבוא ולזכות, להמשיך את מסורת ישראל. הוא זה שבא וזכה בעצם לבוא ולהנהיג את כלל ישראל בצורה הטובה ביותר. אז תמיד שכתוב יהושע, כתוב את האות י' ואת האות ה' ואת האות ו' ואת האות ש' ואת האות ע'. יהושע, כמו שבאמת כותבים גם עד היום בצורה הזאת. אבל יש פעם אחת בכל התנ״ך, כשבאים ומזכירים את יהושע, מזכירים אותו ללא האות ה'. ישוע. י' ש' ו' ע'. איפה זה? באותו הקשר, נחמיה פרק ח' פסוק י"ז, ששם גם הרי מדובר על זה שעם ישראל באו ועלו, כי בפרק ט' פסוק ד' שם מדובר שהתפללו על ביטול העבודה זרה, ושם אומרת התורה פסוק מופלא, אומר התנ"ך, ויעשו כל הקהל השבים מנשה בסוכות, וישבו בסוכות, כי לא עשו מימי יהושע בן נון כן, בני ישראל עד היום ההוא. בתהי שמחה גדולה מאוד. דרך אגב, המיסיונרים המשיחיים הארורים רוצים להוכיח, הנה, אתה רואה שפסקה התורה שבעל פה. פסקה התורה, כי כתוב, כי לא עשו מימי יהושע בן נון. אז כבר המפרשים, כמו שאמרנו, כל השאלות שלהם גנובים. מהמפרשים שבאים ומבארים את הדבר הזה, ואת ההסבר בזה, כי לא עשו מימי יהושע בן נון כן בני ישראל עד היום. מה זה כן? בשמחה כל כך גדולה, בקיבוץ של כל הקהל, לא היה מימי יהושע בן נון עד היום. לא כולם עשו ביחד. בסדר, מכל מקום, השאלה היא, למה פה נמחקה האות ה' בשמו של יהושע? במקום יהושע אתה קורא לו ישוע, במיוחד שזה לא נשמע טוב. ותכף נסביר למה. אומרת הגמרא בערכין דף למד ב' עמוד ב', מכיוון שיהושע לא בא וביקש לבטל את יצר הרע של עבודה זרה, והיו צריכים לחכות מאות בשנים עד שיעברו עליהם כל ימי משכן שילו, עד שיעברו עליהם 480 שנה משכן שילו, 410 בית המקדש הראשון, 70 שנה עד מלות לבבל, ורק אז באו וביטלו. רק אז. זאת אומרת, זה כמעט 1,000 שנה. יותר מ-1,000 שנה. 480 משכן שילה, 410, פחות מ-1,000. עד בית שני. בית שני כבר 420, זה היה אחר כך. אבל הם, כשהם באו ועלו, עד אותה תקופה, לא ביקשו רחמים לבטל את היצר של עבודה זרה. ואומרת הגמרא, בשלמה, משה, זה גמרא בערכין.
לא באי רחמי, דלא אבי זכות עדי ארץ ישראל. זכות של ארץ ישראל היא לא הייתה למשה רבנו, לכן הוא לא ביקש לבטל את העבודה זרה. דרך אגב, מכאן אנחנו רואים שיש זכות של ארץ ישראל בכוח לבטל עניינים של עבודה זרה. אלא יהושע דאב אבי לזכות עדי ארץ ישראל, אמי לא ליבאי רחמי. למה הוא לא ביקש? הוא אומר, וזו הסיבה, מכיוון שהוא לא בא והתפלל לעשות את מה שעשו קרוב לאלף שנה אחריו, הכתוב מקפיד עליו ומוריד לו את השם מיהושע לישוע. יש ספר שנקרא עבודה ברורה, שזה ביורים וליקוטים על הגמרא, שם הם מביאים בשם ספר בית הרזים, שאומר ככה, כתב בספר בית הרזים, דהד החליף כאן מקום אות וו אחר אות שין. מה זאת אומרת? הרי איך כותבים יהושע? י, ה, ו, ש, ע, נכון? י, ה, ו, ש, ע. פה, מה הוא החליף לו? מיהושע קרא לו ישוע. הרי לכאורה, אם הוא רק היה מוחק את האות ה, איך היה צריך לקרוא לו? יהושע, יושע. פה, לא רק שהוא הזיז את האות ה, מחק את האות ה, הוא גם הזיז את האות ו. כי יהושע כותבים י, ה, ו, ש, עין, וישוע הוא כתב י, ש, ו, עין. הוא אומר, גם הזיז את האות ו במקומה, למה? משום שרצה לרמז בזה את החטא של העבודה זרה. שהרי החטא שלו, שהרי השם של אותו האיש, שמקור העבודה זרה הוא ישוע. עכשיו בוא נחשוב מה כתוב פה בדבר המבין. יהושע קודש קודשים, מלאך השם צבקות, ממשיכו של משה רבנו, נכתב לדורי דורות בשם השם ירחם של אותו האיש שעשה את עצמו כעבודה זרה, או תלמידיו יותר נכון עשו עצמו, הוא עצמו היה מסית ומדיח ומחשף, וכותבים את השם של יהושע הצדיק, זכר צדיק לברכה, באיזה שם של שם רשעים מרכב. למה? כי בסך הכל יהושע לא התפלל לעקור עבודה זרה, אז יש לך קצת מניות כנראה, אחוזים במה שעבדו עבודה זרה. אז כמובן יהושע לא נענש על זה או משהו, כי אם כן היו חז"ל אומרים את זה, אבל נתפס עליו שבספר התנ"ך הגדול והקדוש, השם שלו יירשם פעם אחת כמו השם של אותו האיש. נכון? ואף על פי כן, הוא היה מקור התאומה. מקור התאומה שכיום, שאנחנו יודעים את כל הסיפור, אנחנו יודעים כמה שם מגונה זה. טוב אחרי דבר מראשיתו. היום, אחרי כל ההיסטוריה, אתה מבין. כמו שאם למשל היית מוצא שיש איזה מישהו שקוראים לו היטלר. אז לפני שהיטלר הגיע, לא היית אומר שזה משהו רע. לא מכיר. אבל פתאום אחרי שהופיע, אתה מבין כמה מגונה לבוא ולקרוא את הדבר הזה, בשם הזה. זה נקרא שם רשעים מרכב. עכשיו כמובן אין לנו בכלל מושג מי זה היה יהושע בן נון. מרן הרב עובדיה זכר צדיק וקדוש לברכה, יום אחד קרא לעוזר שלו, אמר לו, אני רוצה ללכת לקבר של יהושע בן נון. אז הנכד שלו הגיע, הרב ססון, אמר לו, סבא, מה ההבדל בין, אתה לא הולך לקברות של אף אחד. יהושע אמר לו, תגיד לי, יש לך מישהו יותר גדול מיהושע? העמיד את השמש, תלמידו של משה, גדול, אומר, אם אני הולך לבית כברות, יהושע. ביררו לו, זה נמצא בתוך כפר ערבי. בעיה עכשיו ללכת לשם. שואלים ילכו בו. אין לנו הבנה מזה יהושע, אבל אני אומר בשביל עצמנו, כבודאי שהקדוש ברוך הוא מתקדק עם צדיקים כחוט השערה, כמו שהגמרא אומרת בבקה מדפנון ועוד, אבל בשבילנו, אנחנו, נבין, אתה יכול לעשות איזה פעולה, להוכיח, לסתום איזה פרצה, להתפלל, שבמשך הדורות הבאים לא תצא תקלה כל כך גדולה, לא תצא, ואתה לא עשית, נתפסת. והתפיסה הזאת היא לדורי, דורי, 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 דורות. שבעצם הנקודה הזאת, אני לא יודע אם הנוצרים
הארורים שבאים להסית את עם ישראל, אם ישתמשו בה בשם הזה, הנה גם פה כתוב וכו', אני לא יודע, אבל יש תפיסה מסוימת, וזה הרבה יותר עמוק מסתם שם, כי הרי כל אות בספר התנך זה אות קדושה. כשבאים ומוחקים את האות ה', שזה בשילוב, עכשיו בן איש חי בא פה בסוגיה ומסביר, אם היה כתוב האות י' והאות ה', זה שם י' ק', י' ק', זה שם השם, חלק משם השם, שגם זה שם בפני עצמו, גם שם קדוש. אומר במקום יהושע שיהיה לו י' ק' בשם, יש לו אחד שעושים ממנו עבודה זרה. כל השם שלו נהפך לכזה. הרי איך יהושע זכה לשם הזה? יא יושיעך מעצת מרגלים. הגמרא אומרת בערך אין בדף תתוון, שהמרגלים כפרו. הם אמרו, אפילו בעל הכלים לא יכול להוציא את הכלים משם, כי גדול הוא ממנו. כפרו. דרך אגב, הרב פיינשטיין מזה לומד, שלגבי דבר שבקדושה שלומדים מרגלים, אפשר לקחת אפילו אנשים שהם ככופרים, באופן מסוים, חללי שבת בפרס, יהודן עליהם, אבל לא לגבי צירוף למניין של תפילה, אלא רק לגבי דבר שבקדושה, ברכו, קדיש. כלומר, הנה, המרגלים היו כופרים גמורים. מכל מקום, אנחנו רואים שהמרגלים היו כופרים בקדוש ברוך הוא, ומשה התפלל על יהושע, יא יושיעך מעצת מרגלים. אל תהיה חלילה כופר כמוהם. ולכן הוא הוסיף לו את האות י' יא יושיעך מעצת מרגלים. הוא היה הושע. יא יושיעך מעצת מרגלים. ברגע שיהושע עשה משהו, יותר נכון לא עשה, בשב ואל תעשה, לא ביקש רחמים לעצור את העבודה הזרה, הסתלקה האות ההי משמו, ונשאר ישוע. לא נגעו באות י' שמשה רבנו נתן לו אותה, שכל אות יש לה שפע, יש לה כוח רוחני, אבל סילוק שם השם ישמו. על זה שסך הכל... השם שלו בתנך? אה? זה פעם האחרונה שהשם שלו נזכר בתנך? פעם האחרונה... בואו נבדוק. לא, בסדר. אז מכל מקום, אנחנו רואים שיש לנו את הנקודה הזאת שכל אחד צריך לדעת כמה כוח יש לאדם. על ידי התפילות, על ידי הדברים, על ידי הפעולות, שפשוט יבואו לאדם ויתפסו את האדם. היית יכול לעשות, היית יכול לבוא ולומר, היית יכול לבוא ולפעול, היית יכול לבוא ולהתפלל אפילו. בסך הכל באים ואומרים ליהושע, אתה יודע, אתה לא התפללת. אתה לא התפללת? זה כמו דומה למה שהיה עם שלמה המלך. כן. בתואר הזה, יהושע בן נון, הוא מוזכר בפעם האחרונה כאן, בספר נחמיה. פרק ח' פסוק י' בשם ישוע. כאילו זה היה החיתום, ישוע בן נון. שעל זה הייתה התפיסה עליו. כן. זה הדבר שכמה אנחנו צריכים להשתדל, להתחזק בדבר הזה, בתפילות ובכל הדברים, השם מזכנו. Thank you.